זה שיר שהיא הקליטה חודשיים לפני שהיא מתה, שהיא נרצחה. אני אמשיך להגיד שהיא נרצחה. היא גם לא בחרה סתם שיר. היא סוג של ידעה שהיא הולכת, והיא רצתה שאנחנו נזכור אותה בלב. זה היה אחד החלומות הכי גדולים שלה. היא השאירה לנו מסר, השאירה לנו משהו לעשות. זה לא סתם שיר. יותר משנתיים עברו והפצע עדיין מדמם. פרדאוס חביב אללה מעין מהל, אמא של ערוב, שנהרגה בתאונת דרכים ב-25 ביוני 2020, לא מצליחה לחזור לשגרה. היא חלל שהותיר ערוב כבד מנסו. היא נרצחה על ידי שני נהגים עבריינים פושעים, חסרי אחריות. נדרסה במעבר חצייה. ב-2020 היא הייתה בת 16. היא יצאה להליכה רגלית עם החברות שלה. איך שסיפרו לי החברות שלה ששני רכבים היו במהירות מאוד מופרזת, ורכב ראשון חבט במכה מאוד חזקה, והשני סחב אותה מתחת לגלגלים של האוטו שלו 40 מטר ממעבר החצייה, והיא מתה במקום. ערוב מצטרפת אל רשימה מתארכת והולכת של הרוגי הקטל בדרכים בחברה הערבית. מתחילת השנה נהרגו 81, היד על הלב, השנה עוד לא הסתיימה. זה בן אח שלי, עבד רחמן, זה ב-2019, בגיל של 22. מואנס אבו פני, בן אחותי. אחמד סעיד, זה בן דוד. שהיה מעורב הוא ומואנס שניהם בתאונה אחת, ולצערי הרב איבדנו אותם באותו רגע, שניהם איבדנו אותם באותו רגע בשנייה. מוניב מוחמד אבו פני, לפני שבועיים. אצל משפחת אבו פני מכפר קרע הקטל בדרכים הוא גם מכת משפחה. משנת 2019 נהרגו 4 צעירים, 3 מהם היו רכובים בזמן התאונה על אופנועים. הביטחון העצמי המופרש שהיה להם, וזה אופי שיש לנו במשפחה, שהגיעו 4 לפה. אתה מאשים את עצמך עכשיו? אני מאשים את עצמי בוודאי, אני מאשים את מי עכשיו? את מי אני יכול להאשים כרגע? את המדינה אני יכול להאשים? אני מאשים. את האנשים שהיו מעורבים בתאונה, כן אני מאשים. את עצמי, כן אני מאשים. כאילו היה לי פתרון לקטע הזה שהם לא נמצאים איתנו עכשיו והם מתחת האדמה. אני מאשים את כולם, כולנו אשמים. אני בא ילד טוב מאוד, ילד ממושמע. וחלק מהחלומות שלו היה נסוע על אופנועים, נסוע על אופנוע. זה 20 דקות לפני התאונה, אני נכנסתי לכפר קרע והוא יצא, נפגשנו אחד עם השני, ואמרתי לו, ביקשתי ממנו שייסע בזהירות, כמו שאני תמיד כהרגלי, כל פעם שיוצא מהאופנוע, תמיד אני מזהיר אותו ומבקש שייסע באחריות. לצערנו, הגעתי לתאונת הדרכים, הגעתי לתאונה, הוא וחבר שלו. חבר שלו נהרג במקום. מוניב היה פצוע אנוש, ולצערנו, אחרי 3 ימים הוא נפטר. באחד במאי השנה, ערב חג אל-פיטר המסיים את חודש הרמדאן, עשתה אסיל אשווי את דרכה מבית הוריה בלגיה לביתה ברהט. היא הייתה אמורה לבוא לאסוף אותי בתחנת הרכבת בלהבים. היא ממש עמדה פה בצומת, היא הייתה אמורה לצאת, היא רצתה לפנות שמאלה, ואז הרכב הגיע ממערב, הוא נכנס בה והוא העיף אותה הצידה מעבר לכביש. והנה, אתה רואה את החיוך שלה. אתה רואה שהיא הייתה מאוד
מבסוטה מזה שהיא מתחילה לנהוג, כי היא סבלה מאוד באוטובוסים ובתחבורה ציבורית. זוג טרי, שנה ועשרה חודשים נשואים, העתיד שלהם בהחלט היה אמור להיות צבוע בוורוד. זאת היא התמונה האחרונה שהצטלמנו ביחד. זה היה ממש באמצע חודש רמדאן, יצאנו ככה לאכול ארוחת אפטר ביחד בצפון, ואז תמונה האחרונה שהצטלמנו. למה אתה הכי מתגעגע? למה? לנוכחות שלה בבית. על האכפתיות שלה, שהיא מאוד אכפתית אליי, על האהבה שהיא הייתה נותנת לי והחום. האוכלוסייה הערבית מהווה כ-20% מאזרחי המדינה. עדיין מנתונים של אור ירוק עולה כי חלקה של אוכלוסייה זו בתאונות הדרכים מגיע ל-30%, 50% יותר משיעורה באוכלוסייה. אחד מכל שלושה הרוגים בכבישים הוא אזרח ערבי. הבעיה הגדולה היא בעיית התשתיות. תשתיות רעועות, אין מדרכות, כבישים צרים. הבעיה הזאת גורמת לבעיה אחרת של היעדר תחבורה ציבורית, כי היום לפי תקנות משרד התחבורה, כשאין מדריכה אין אוטובוס, כשאין אוטובוסים ואין נגישות לתחבורה הציבורית, אז יש יותר רכבים על הכביש, יש יותר עומס על הכבישים שהם צרים גם ככה ובעייתים גם ככה, וזה סכנה גם לנהגים וגם להולכי רגל. עוד עולה מהנתונים של אור ירוק, כ-12 ילדים מהחברה הערבית נהרגו בתאונות דרכים, כפול משיעורם באוכלוסייה, כך גם חלקם של ההרוגים הערבים רוכבי האופנועים. אצבע מאשימה מופנית לכמה כיוונים. היום הצעירים הפסיקו לדפוק חשבון למשטרה, הצעירים הערבים. כבר לא מפחדים מהמשטרה. למה? כן, כן. התרסה נגד הממסד? התרסה. אני חושב שהתוצאה של הזנחה. אני חושב שיש בעיה של זהות, אני חושב שיש בעיה של שייכות, אני חושב שיש בעיה של מחפשים את הסטרס ואת זה להוכיח שמגיע לי כל הזמן, והמגיע לזה עולה לנו כקהילה במחירים מאוד מאוד גדולים. במבחן התוצאה יש לנו מישהו מת. המישהו הזה שאנחנו מדברים עליו מישהו, זה עולם קיים בפני עצמו. זה חלום של אבא ואמא. זה חלום של אח ואחות, זה חלום של משפחה, כל אחד והחלומות שלו. והחלום הזה לצערי נקטע. בגלל מה? תאונת דרכים. זה קשור להרבה אתגרים שאנחנו כחברה ערבית מתמודדים איתם. הסיפור של האלימות הוא קשור לסיפור של החינוך, הוא קשור לסיפור של התאונות, הוא קשור לסיפור של תעסוקה, הוא קשור לסיפור של כפרים לא מוכרים. אנחנו חייבים כולנו כמנהיגות להתעסק בסוגיה הזאת בפתרון הוליסטי. יש היום תוכנית של משרד התחבורה שמקדמת חברת נתיבי איילון שמשקיעה בנושא הזה. מיישמים? מתחילים ליישם, וזאת תוכנית חשובה, אבל חשוב לדעת שני דברים. קודם כל, זאת תוכנית שמעורכת ב-20 מיליארד שקל, היום מובטח מהם רק מיליארד שקל. כעס מיוחד מופנה כלפי רשויות החוק, בתי המשפט, הפרקליטות והמשטרה, על שאינן משקיעות משאבים הן באנישה, הן באכיפה ממוקדת נגד עברייני תנועה בחברה הערבית. אני מצפה מהמשטרה לבוא לא בשביל לתת לאיזה כמה צעירים וכמה מבוגרים דוח חניה. אני מצפה מהם להיות ב-10 בלילה וב-12 בלילה ו-3 בלילה בוקר, גם אם לא באופן קבוע, אלא לפי תוכנית עבודה שהצעירים ירגישו שיש הרתעה. הייתה חקירה של התאונה, במשטרה מתבססים אך ורק על הטענה של הצד השני, שהוא הצד הפוגע. הם לא ממש התאמצו בחקירה, אפילו הם לא אמרו לנו כמה הוא היה נוהג. לפי הממצאים של התאונה, בן אדם פשוט יכול להגיד לך שהוא היה נוהג במהירות מופרזת. אני כועסת, ממש כועסת על המשטרה. וזה ששני הפושעים האלה עדיין לא בבית כלי, הם גם נעצרו לזמן מאוד קצר ואז יצאו לנהל תיק מבחוץ. אני כועסת על משטרה שלא עשתה את העבודה שלה כהלכה. והעניין המשפטי בעיני המשפחות הוא הרבה יותר מהעניין הטכני של עשיית הצדק. תסגרו לנו מעגלים. אנחנו, המשפחות השכולות, מעגל אחד נפתח, זה מעגל של גיהינום כשאנחנו מאבדים אחד מבני המשפחה שלנו. זה משגע אותנו.
את זה אנחנו נסגור עם הזמן, נסגור עם אלוהים, עם האמונה שלנו. זה אלוהים יעזור לנו בלסגור את המעגל הזה של שאלת המוות. אבל העניין של הענישה לפושעים ועוברים על החוק, תסגרו לנו את המעגל הזה. לא חסר לנו, לא חסרים לנו מעגלים קשים כאלה. ועוד מרכיב נוסף שרבים יגידו יש לו חלק לא מבוטל בתרבות הנהיגה באוכלוסייה הערבית, האמונה בגורל. מצאנו שמשהו קרוב לחצי מהאוכלוסייה מדברים על שזה מעלה או הגורל שלו מבחינת האוכלוסייה. כן, כן, בסוף כן. איך תנהג, וזה כתוב לו שהוא מת כתינוק, וזה לא נכון לגמרי. אנחנו לא יכולים לקחת את הכל מלאללה מהקוראן ולפרשן אותו כשאנחנו רוצים. אין דבר כזה שאני יכול לנהוג בכביש 200 ו-220 ולהגיד הכל מעלה. לא, לא, הכל מעלה. קודם כל, אתה אחראי. אני יודע שאתה אדם מאמין. עדיין יש בך את התחושה שהיה מצב והיא עדיין בחיים? לא. אני בן אדם מאמין, מאוד מאמין. דווקא האמונה שלי מאוד התחזקה אחרי האירוע. זה, איך שאומרים, מכתוב מן אללה. צריכים לקבל קשה. את זה. שאלה קשה. ואם אתה אדם מאמין, ואתה מאמין שהגיע שעתה, אז למה אתה כועס? אני לא ממש כועס, אבל ההתנהלות במשטרה היא לא... אני לא חושב שזו התנהלות תקינה. איפה אתם הדבר הזה? אני רוצה להחזיר לך שאלה. אז אם אנחנו נגיד שכל המוות הוא גורל וזה קריטה משמיים, אז למה צריכים חוק? אז כל מוות הוא גורל. למה צריך להעניש אותם? אז למה צריכים בכלל חוק? אז גם אלה שרוצחים מטווח אפס ויורים מטווח אפס, זה גורלם. אנשים, גורלם למות ככה. זה תשובה? אנחנו חייבים את החוק. המוות הוא גורל. צורת המוות היא לא גורל, זה מעשה אדם. בצעד חריג בחברה הערבית, פרדאוס החליטה להנציח את הבת שלה ויסדה את מפגש ערוב, בית קפה, המשמש גם ספרייה ומפגש תרבות. עשינו משהו שהוא גם כן חי, דינמי. שכל הזמן השם של ערוב, איפה הייתם במפגש ערוב? איפה תופיעו במפגש ערוב? זה סוג של באמת להנציח את השם שלה. ממשטרת ישראל נמסר, האירועים נחקרו ביסודיות ובמקצועיות. אשר לתאונה שהתרחשה בנוף הגליל, עם סיום החקירה הועבר חומר הראיות לעיון והחלטת הפרקליטות שהגישה כתב אישום חמור נגד החשוד. אשר לתאונה שהתרחשה בלגיה, עם סיום החקירה הועבר חומר הראיות לעיון והחלטת הפרקליטות. נדגיש כי במהלך החקירה עמד הצוות בקשר עם בני משפחתה של הקורבן.